שולטברנד עכשיו, כדיר עליו, גארט, בקושי רואה את הסל עד עכשיו גארט. הנה עכשיו פעולה חיובית, ויש נקודות פלוס עבירה. מה זה עבירה. חיובית? זה הפעולה הראשונה שהוא לקח. באמת? כדיר, שולטברנד נכנס לו לתוך הגוף, היה כאן אולי מקום לפאול. אפשר להגיד שאתה מדען עונשין, נכון? תסתכל איך אתה... השם הגבוהים, אוי נה. אחד ושתיים. יכול להיות שהוא סיים להיום? תראה את קיין פנוי בלב הצבע, אף אחד לא רואה אותו, ועכשיו זה כבר מאוחר מדי. קיין זורק מרחוק, וזה נכנס לו. שרון. לא מאמין לך. מעיף. מדייק. שתיים ושלוש הערב. אמינו מקבל פה מסירה גדולה מוויאט, איזה אליופ יפה. נאור שרון הולך לתומאס. שולטברנד, סואן מהפינה, מלך השלשות או לא? קורא הסל. וויאט. כדור יפה שלו לאלישי קדיר, ויש כאן נקודות. סואן. לוקח שני מטר אחרי הקשת, לא טוב, רוטמן נאבק שם וגונב את הריבאונד. חיה על ריבאונד התקפה אשדוד הערב, פשוט. הזדמנות לאילת עכשיו לעלות ליתרון דו ספרתי. פעם הראשונה, ניסים, יש לו. גארט עכשיו. איפה לא גארט? איפה פה. גארט? תומאס, עוד אחת. יש לו! שמע, הוא הכל היום, הוא רכז, הוא שוטר. אפיק ניסים. לוקח. לדייק. רוס. נדחף. אין וואן. לא! תומאס. נאור שרון. שלום גם לך. עמית צמחון עכשיו, ואמינו, איזו קשת. אפיק ניסים לאילת. אמינו, אימון קליעות. טוב, כמה אתה יכול? אימון קליעות. מצלם? שישה ריבאונדים. אני הולך איתך, אתה יודע שאני איש של פשרות. תומאס רוצה סיונה, יש לו. בן אדם יש לו קליעה. בוא נראה את השניות האחרונות. נראה לי שאפשר לוותר על התענוג. כל הכבוד. זהו, חיבוק בין עודד קטש לצביקה שרף. אילת מפרקת את אשדוד הערב, 90-72, מנחילה לה הפסד רביעי ברציפות. ולקבוצה של עודד קטש, פיני גרשון, זה ניצחון רביעי בחמישה משחקים, שהיה אמור להיות 5-5.